שלום לכם וברוכים הבאים לשאלת השאלות. מוכנים? בשאלה הזאת יש לענות נכון, התחשבות וחשיבה. בואו נתחיל. אתם נמצאים על אי בודד. באי הזה אתם לא לבד. ובאי הזה יש לכם עוד שתי אנשים. ואין לכם מה לאכול, אין לכם מה לשתות. והדבר היחיד שאתם מצפים לו זה ישוע. ולפתע מופיע שדון. לשדון יש רק 3 שאלות. ולכל אחד מכם יש שאלה אחת. אבל זכרו, אתם צריכים להתחשב בשאר החברים שלכם. מה הייתם מבקשים ולמה? כתבו לי למטה בתגובות. אני רוצה לראות את התגובות שלכם ונמקו את התגובה. בבקשה. בשאלה הזאת יש התחשבות וחשיבה נכונה. בואו ונראה מה אתם